תקשיבו חברים, אני ממש מתרגש. היום אני ואימא השכמנו כבר בשש. קפצתי בשמחה הישר מהמיטה, כי היא אותי לוקחת איתה לעבודה. אני גדול, דול, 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 דול. אני גדול, דול, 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 דול. אני גדול, דול, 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 דול. ולעזור אני יכול. לבקר בכברת, לעבוד כמו חקלאי, להפוך לשוטרת או גיבור כמו קבאי, לעצור בתחנה כשמצלצל הפעמון, להופיע על במה ולשיר את המזמור. אני גדול, דול, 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 דול. אני גדול, דול, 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 דול. אני גדול, דול, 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 דול. ולעזור אני יכול. אני גדול. אני גדול. בתחנת הכיבוי. שלום, אני נויה, וזאת אמא שלי נינה, ואנחנו גרות באשקלון. אמא ואני אוהבות לצאת לטיולים יחד. ללכת לבריכה. ולשחק באולינג. אמא שלי היא לוחמת אש. היא עובדת בתחנת הכיבוי באשקלון. היום זה יום מיוחד, כי היום אני עומדת להיות גדולה ולעבוד עם אמא יום שלם בתחנת הכיבוי. קדימה, יוצאים לדרך. ואני מגיעות לתחנת הכיבוי. זה מרגש אותי מאוד לראות מקרוב את הכבאיות האדומות והמבריקות. אני רוצה שהמדים שלי יהיו יפים ומסודרים. לוחמת אש, שפרי הופעתך. נויה, אנחנו ממש נראות דומות. נכון, אנחנו כמו לוחמות אש, שתינו. אנחנו באמת כאלה. יש לנו היום לוחמת אש חדשה, אני מאוד אשמח שתכירו אותה, קוראים לה נויה. היום נויה מצטרפת לנינה. אמא ואני יושבות בישיבת התדרוך עם לוחמי האש האחרים, ומקשיבות להסבר על מה עומד להיות היום. המפקד מחלק אותנו לצוותים, שני אנשים בצוות. כל צוות מקבל רכב כבאית שהוא ייסע בו וישתמש בו היום. נינה ונויה, היום אתן צוות ואתן לוקחות את דגון 40. דגון אחד ודרום אחד, קיבלתם שמדובר בתקופת קוטים? עכשיו אנחנו נכנסות למוקד המבצעים. זה מוקד המבצעים. אמא הסבירה לי שלכאן אנשים מתקשרים לדווח כשפורצת שריפה או כשצריך לחלץ בעל חיים שנתקע. אחרי שאחראית המבצעים מאתרת את המקום על המפה, היא קורזת בקריזה לאחד הצוותים והוא יוצא עם הכבאית לפעילות. אמא אפילו הסכימה שאני אבדוק שמערכת הכריזה עובדת. בוקר טוב, תחנת כיבוי אש אשקלון. כאן מדברת נויה, לוחמת האש. כאן חדר הציוד שלנו. לכל כבאי יש תאישי עם הציוד שלו. יש לנו מעיל כדי להגן עלינו, מכנסיים שמחוברים יחד עם המגפיים כדי לחסוך זמן, וקסדה כדי לשמור על הראש. ואת כל זה אנחנו צריכים ללבוש תוך דקה אחת. מה? דקה אחת? איך זה אפשרי? בואי ואראה לך. זה הציוד שלך, זה הציוד שלי, ועכשיו אנחנו נעשה תחרות, ובואו נראה מי תנצח. למקומות, היקון, צא! יש, ניצחתי! נויה, ניצחתי! כל הכבוד! את ממש לוחמת אש אמיתית. בואי ונלך לכבאיות. זה החלק האהוב עליי. הכבאית. תראו כמה היא גדולה. כאן יש לנו מזנקים ופנסים, וכאן יש לנו המון המון זרנוקים. בכל מיני אירועים יש לנו זרנוקים קטנים לשריפות קטנות,
וזרנוקים גדולים לשריפות גדולות. וכאן יש לנו עוד המון המון ציוד. יש לנו ציוד לחילוצים שונים, יש לנו עתי חפירה, יש לנו מעדרים ויש לנו גרזנים. לכל מיני חילוצים. לפעמים אנחנו צריכים לחלץ אנשים בשטח או בעלי חיים. בקבעית יש תאים רבים ובכל תא ציוד אחר. ארגז כלים, כלים גדולים לאירועים מיוחדים, מערכות מיוחדות וגם זרנוקים. אנחנו פורסים זרנוק ומחברים לו מזנק. וכשהזרנוק מחובר למים, אנחנו בעזרת הידית יכולים לפתוח את המזנק ויוצאים לנו מים. ועכשיו בואי ואני אראה לך את הדבר הכי מגניב בכבאית, את תותח המים. בואי ואראה לך, יכולים למעלה. איזה כיף לעלות בסולם, והנוף מגג המסעית מאוד יפה. כשיש לנו שריפות גדולות ואנחנו לא יכולות להתקרב, אז אנחנו משתמשות בתותח. וואו! תראו איזה סילון מים מתיז התותח, ולאיזה מרחק! התותח הזה ממש חזק. בואו מוציא מים למרחקים גדולים. עצומים! עצומים, ואפשר להשתמש בו בכל מיני צורות. וואו! זה נחמד לשחק בצורות של זרם המים, ממש כמו במקלחת. אבל הזרם כאן חזק כל כך. אני גם שמחה שהמים שהשתמשנו בהם בתרגיל השקו את השדות שליד התחנה. עכשיו, נויה, אחרי שראינו איך לוחמי האש עובדים, בואי ונלך לתרגל כיבוי אש אמיתי. לינה ונויה לדגון 40, יש לנו אירוע חילוץ. לינה ונויה לדגון 40, אירוע חילוץ. עכשיו אני פורסת זרנוק, בואי! ככה, בואי, ביחד איתי, בואי. ככה, אנחנו לשם. תחזיקי פה, נוי, תחזיקי. יופי. אז אני... רואה, אפשר לשנות צירות עכשיו. נויה, עשינו את זה! קיבינו את האש. אנחנו ממש צוות לעניין. אימא ובת. אני לא מאמינה שעזרתי לאימא לכבות שריפה אמיתית. אני כבר מתה לספר לכל החברות שלי. הן בטח לא יאמינו. אימא, זה היה אחד הימים הכי כיפים שהיו לי. אני אגלה לך סוד, גם לי. היית מדהימה והיית אמיצה, ואני מאוד מאוד גאה בך. ואני רוצה להעניק לך את התעודה שאני קיבלתי כשסיימתי את קורס לוחמי האש. אני חושבת שזה מגיע לך אחרי היום הזה. וואו, תודה, אימא. מגיע לך, היית מהממת. זהו, היום שלי נגמר. נהניתי כל כך להיות גדולה ולעבוד עם אימא בתחנת הכיבוי. אחרי שראיתי איזו עבודה חשובה יש לאימא שלי, וכמה לא פשוט להיות לוחמת אש, אני בטוחה שארצה להמשיך את הדרך שלה ולהיות לוחמת אש בעצמי. אם יום אחד תראו כבאית חולפת בכביש, נסו להציץ בחלון. אולי תראו אותי, ואנופף לכם לשלום. תודה, אימא, שאת עוזרת לכל כך הרבה אנשים. אין כמוך. להתראות! ניק ג'וניור.
הקשיבו חברים, אני ממש מתרגש. היום אני ואימא, השכמנו כבר בשש. קפצתי בשמחה, הישר מהמיטה, כי היא אותי לוקחת איתה לעבודה. אני גדול, דול, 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 דול. אני גדול, דול, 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 דול. אני גדול, דול, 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 דול. ולעזור אני יכול. לבקר בכברת, לעבוד כמו חקלאי, להפוך לשוטרת או גיבור כמו קבאי, לעצור בתחנה כשמצלצל הפעמון, להופיע על במה ולשיר את המזמור. אני גדול, דול, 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 דול. אני גדול, דול, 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 דול. אני גדול, דול, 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 דול. ולעזור אני יכול. אני גדול. אני גדול. בפנסיון הכלבים. שלום, אני תמר, וזה אבא שלי יואב, ואנחנו גרים במושב בית הלוי. אבא ואני אוהבים להסיע מכוניות על שלט. סבא וסבתא, בוא נראה איפה סבא וסבתא באים. סבא וסבתא באים מפה. לחקור מקומות שונים בעולם. והנה, דודים שלך גרו גם בהודו וגם באתיופיה. מה זה המקום הזה? קנדה. ולהחליק בגלגיליות. קדימה, אבא, יותר מהר. אבא שלי עובד בפנסיון הכלבים של המשפחה שלנו. את הפנסיון הקימו סבא וסבתא שלי מזמן מזמן, כשאבא היה בגילי. היום זה יום מיוחד, כי היום אני עומד להיות גדול ולעבוד עם אבא יום שלם בפנסיון הכלבים. איזה כיף! מוכן ליום עבודה? כן. את יום העבודה אנחנו מתחילים מוקדם מוקדם בבוקר, בצעדה בשדות המושב, מהבית שלנו לפנסיון הכלבים. אתם בטח שומעים שהכלבים נופחים. זה לא אומר שהם כועסים, זאת פשוט הדרך שלהם לומר לנו בוקר טוב. אבא ואני נכנסים לחצר הכלבים. החצר היא בעצם הבית שלהם כאן בפנסיון. ובתוך החצר, לכל כלב יש חדר קטן משלו. בוקר טוב. בוקר טוב. אבא שלי יודע את השמות של כל הכלבים בפנסיון. בוא תכיר. זה מיקו, זה צ'רלי, זאת דונה, ודייזי אתה כבר מכיר. בוקר טוב, דייזי. דייזי מגיעה אלינו כל שנה כשהבעלים שלה נוסעים לחופשות ארוכות. אני מכיר אותה מאז שהייתי ממש קטן. לפני שניתן להם ארוחת בוקר, נצא לשחק איתם עמיד שעה. הכלבים שמחים, הם אוהבים מאוד לשחק במדשאה, וגם אני. זה כיף ממש לשחק איתם, במיוחד עם דייזי. כל הכבוד דייזי, כלבה טובה. בואי תמר, ניתן להם לשחק קצת, ואנחנו נקודם ולסדר להם את החצר? כן. במשך הלילה, הכלבים משחקים, שותים, ישנים ועושים את צורכיהם. בבוקר אנחנו מסדרים להם את החצר, כדי שיהיה להם נעים ונוח. מצוין. בוא נאסוף קצת תעלים. גם אני מסדר את החדר שלי כל יום. באמת! אבא, אפשר ללחוץ? כן. חשבתם שנשאיר את המים כך? מה פתאום? צריך לגרוף אותם טוב טוב, כדי שלכלבים יהיה יבש ונעים. כל הכבוד, איתמר. עשינו את זה ממש מהר. אבא, מה עושים עכשיו? עכשיו נחזיר את הכלבים לחצר ונלך להכין להם אוכל. כלבים אוכלים שתי ארוחות ביום. בוקר וצהריים. פרוסת לחם עם מרגרינה ואוכל לכלבים. מרגרינה? כן, מרגרינה. זה עושה את הפרווה שלהם יפה ונעימה, וזה גם טעים. אבא ואני עובדים יחד ומכינים את האוכל לכל הכלבים.
אני מקווה שדייזי תאהב את הכריך שאני מכין לה. ילדה? בואו חבר'ה, זה למיקו, זה לדונה. וזה בשביל דייזי, בתי אבון. תראו איך הכלבים אוכלים בהנאה. בתי אבון. דייזי אוכלת בתי אבון את הכריך שהכנתי לה, אבל היא נראית קצת צמאה. כדאי לתת לה לשתות מים. כלבה טובה, דייזי. היום דייזי חוזרת לבעלים שלה. צריך להכין אותה לפני שהיא יוצאת. לכן, אבא ואני לוקחים את דייזי לסלון היופי שלנו. ברוכה הבאה. יש לנו אורח היום. מה שלומך, איתמר? בסדר. נתחיל, אתה מוכן? כן. אתה פעם ראשונה עשה את זה? כן. נטשה עובדת עם אבא כבר המון שנים בפנסיון. היא רוחצת את הכלבים, מנקה אותם ומספרת אותם. נטשה ואני רוחצים את דייזי במים. תביא ידיים, תשים שמפו לפה, תביא על הכלבה. וחופפים לה את הפרווה בשמפו מיוחד לכלבים. דייזי עומדת בשקט באמבטיה ונותנת לנו לעבוד. בואי נעשה לה גם פנים. טובה, טובה. לאט לאט, בעדינות. אז כמו שלעצמי אני שותף את השמפו, אני שותף גם לדייזי. אבל לה, יש גם טריק. איזה כיף, איזה כיף. בוא לנגב אותה. הנה, דייזי מרוצה, נקייה. ואם כבר מקלחת וחפיפה, איך אפשר בלי ייבוש השיער? עכשיו יש לנו מברשת מיוחדת. שמסרקים את הפרווה ועושים אותה יפה. מה זה עובד טוב יש לי היום? כיף לך, דייזי. בטח שהיא אוהבת את זה. ולסיום, לשים לה פומפון, שהיא תהיה הכי יפה שבאים לקחת אותה. טוב? כן. תבחר. נקשור את הפונפון על הקולר ולשים את הקולר על דייזי. זהו, דייזי, את מוכנה. כל הכבוד איתמר, דייזי נראית מצוין. הנה הבעלים של דייזי הגיעו. הגיע הזמן שלה לחזור הביתה. איך הילדה? הילדה נהדרת, כתמיד. תודה רבה. תודה רבה. להתראות. ביי ביי. ביי, דייזי. להתראות, דייזי. להתראות, דייזי, נתגעגע אלייך. איתמר, אני גאה בך. היית מקסים היום. עזרת לי המון. אתה חלק חשוב מאוד מהפנסיון שלנו. גם לי היה כיף, אבא. הבאתי לך מתנה. תודה, אבא. בוא, תנעל את הנעליים. חמוד. וואו, איזה יום היה לאבא ולי. חיכיתי כל כך לעבוד עם אבא בפנסיון. הוא באמת היה לי כיף ומעניין. אני מקווה שכמו שאבא יצטרף לסבא, כך גם אני אצטרף לאבא כשיהיה גדול, ואבוד איתו יחד בכל יום. בינתיים, אזכור את היום הזה ואחכה בסבלנות לפעם הבאה. להתראות! אני ממש מתרגש, היום אני ואימא, השכמנו כבר
קמתי בשמחה הישר מהמיטה, כי היא אותי לוקחת איתה לעבודה. אני גדול, אני גדול, אני גדול, ולעזור אני יכול. לבקר בכברת, לעבוד כמו חקלאי, שוטרת או גיבור כמו קבאי, לעצור בתחנה כשמצלצל הפעמון, להופיע על במה ולשיר את המזמור. אני גדול, אני גדול, אני גדול, ולעזור אני יכול. אני גדול. אני גדול במחברת הדבש. שלום, אני שירה, וזאת אמא שלי יערה, ואנחנו גרות בכפר סירקין. אמא ואני אוהבות לבשל יחד, לצייר. מה את מציירת? או, לב. את ילד, הילדה. ילדה ג'ינג'ית. אם את מציירת אותי? מה פתאום? שלוש, ארבע, חמש, שש. ואוהבות להתעמל יחד. אמא שלי דבוראית. היא עובדת במחברת של המשפחה שלנו. סבא וסבתא שלי הקימו אותה. היום זה יום מיוחד, כי היום אני עומדת להיות גדולה ולעבוד עם אמא יום שלם במחברת. איזה כיף! רק אמא ואני. את יום העבודה, אמא ואני מתחילות במחסן שמאחורי הבית שלנו. כשיורדים לשטח, לוקחים איתנו חלות דבש ריקות. זו השאבית. את השאבית הזאת, עליה הדבורים בונות את החלה וממלאות אותה בדבש. דפי השאבית אלה דפים מיוחדים שעשויים מחומר שהדבורים מייצרות בעצמן. החומר הזה נקרא דונג. אמא גם הראתה לי איך נראית השאבית אחרי שהדבורים הפכו אותה לחלת דבש. זו חלת דבש. אמא, מה זה כל המשושים האלו? את המשושים האלה הדבורים ממלאות בצוף, ואז זה נהפך להיות דבש. את השאביות, שהן בעצם חלות דבש ריקות, אנחנו שמות על המסעית של אמא שלי. כן, לאמא שלי יש מסעית. במסעית. מהמסעית אפשר לראות את השדות של המושב שלנו. וגם את הכברת. כברת, אנחנו מגיעות אלייך. שירה, הבאתי לך עכשיו לעבודה בדבורים. אוברול, עם שרבולים ארוכים, כפפות ומסווה, כדי שלא תעקצי. קדימה, להתלבש. תחזיקי אותי שלא תעקצי. יד. בסדר? כן. בואי, נשים לך את הכפפה. אמא, אני מפחדת. אין לך מה לפחד. את לבושה עם כובע ואוברול וכפפות. הם לא יעשו לך שום דבר. בואי תתני פה בכניסה לכברת השן, כדי שיגרום לדבורים להיות יותר נינוחות ורגועות. יופי, מעולה. אמא פותחת את הכברת, אני מתקרבת. איזה יופי! תראו כמה דבורים! אבל צריך לעבוד. אני מפעילה את מפוח הישן שמפזר השן של סרטים ואלים ו... היי! זה לא מפחיד כמו שחשבתי. הדבורים חמודות ומתופפות סביבנו, ואנחנו מוציאות את החלות המלאות. את רואה פה את הדבש שהן נוגרות? כן. את רואה שפה הוא מנצנץ? כן. ומחליפות אותן בחלות ריקות. אנחנו לא קלעקות אותי. תמיד. כדי לא להיעקץ, חשוב להיזהר ולהתקרב לדבורים באיטיות מבלי להפחיד אותן, ורק בלבוש מתאים. נורא אבקת פרחים. נכון. יש פה דבורה שחזרה מהשדה עם אבקת פרחים, את רואה את הצהוב ברגליים? הכברת בנויה משתי קומות,
בקומה העליונה נמצאות דבורים שנקראות עמלות. התפקיד שלהן הוא להתופף לפרחים, למצוץ מהם צוף ולהביא אותו לכברת. בקומה התחתונה נמצאת מלכת הדבורים. היא גדולה יותר משאר הדבורים, וכמו מלכה אמיתית, דואגת שהכל יתנהל כמו שצריך. תראה, המלכה מטילה בעונת האביב כ-2,000 ביצים כל יום. בעזרת נפנוף הכנפיים, הדבורים מייבשות את הצוף, עד שבסוף הוא הופך לדבש. עכשיו עוד לתת? עוד טיפה פה. אמא ואני עובדות בשיתוף פעולה של דבוראיות. אני נהנית להסתכל על הדבורים מקרוב. נראה שיש להן ממש שפה משלהן. מעניין מה הן אומרות זו לזו. אמא ואני נפרדות מהדבורים וממשיכות ביום העבודה שלנו. עכשיו, אחרי שגיליתי שזה לא מפחיד כל כך ואפילו כיף, אחזור לכאן עם אמא. את חלות הדבש אנחנו מביאות אל מחסן הרדייה שלנו. בואי נוציא את החלות החתומות, ופה בתוך המשושים... הכל מלא דבש. נכון. תהליך הכנת הדבש נקרא רדייה. הדבר הראשון שעושים הוא לגרד במפרשת מיוחדת את חתיכות הדבש הגדולות ולהכניס אותן למכונה. וואו, זה ממש עושה לי חשק לטעום. אמא, אפשר לטעום? כן, בטח. איך זה? טעים. אמא ואני מסדרות את חלות הדבש במכונת הרדייה, ואז... עכשיו תלחצי על הכפתור, להפעיל. המכונה מסתובבת במהירות כדי להוציא את כל הדבש מהחלות. וזה הכל. ממכונת הרדייה, הדבש זורם ישר לצנצנת. זה נראה טעים. בא לי כבר לאכול חלה עם דבש. בבקשה. ביי. דבש מוכן, בואי תדביקי מדבקה. איזו? כן. על צנצנות הדבש המלאות אנחנו מדביקות מדבקות, כדי שהקונים בחנויות ידעו איזה דבש הוא שלנו. מוכן, אמא. עכשיו נשאר רק לשים את זה בחנות. קדימה. אמא ואני לוקחות את צנצנות הדבש אל החנות שלנו. גם את החנות הקימו סבא וסבתא שלי. בחנות אנחנו מוכרים המון מוצרים, שכולם עשויים מדבש. תרופות לכאב גרון, ממתקים, סבונים, משקאות וכמובן דבש אמיתי. תראו כמה דברים אפשר להכין מדבש. כמה הוא בריא וכמה הוא מתוק. שלום. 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 איזה דבש את רוצה? איזה דבש הכי טעים? זה, שאני הכנת אותו. את הכנת? וואו, נראה מעולה. אני אקח אותו. בבקשה. תודה. תודה רבה. שירה, היית היום דבוראית אמיתית. עבדת איתי בשדה ורדינו דבש. אני מאוד גאה בך. את רוצה לטעום את הדבש? כן. בבקשה. תודה. למה אותה עם אמא? יפה, אני שמחה. שירה, אני רוצה לתת לך את התעודה שאני קיבלתי שעשיתי קורס לגידול דבורים. מגיע לך. תודה, אמא. איזה יום היה לי היום. נהניתי כל כך להיות דבוראית ולעבוד עם אמא במחברת שלנו. בדיוק כמו שאמא עבדה עם סבא, אני עבדתי איתה היום. ואולי בעתיד גם אני אהיה דבורית. ממש כמוה. מהיום לא אפחד מהדבורים ואזור לאמא כשאוכל. ואתם, אם מתחשק לכם פתאום משהו מתוק, אתם יודעים איפה למצוא אותי. להתראות.
תקשיבו חברים, אני ממש מתרגש. היום אני ואימא השכמנו כבר בשש. קפצתי בשמחה הישר מהמיטה, כי היא אותי לוקחת איתה לעבודה. אני גדול, דול, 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 דול. אני גדול, דול, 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 דול. אני גדול, דול, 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 דול. ולעזור אני יכול. לבקר בכברת, לעבוד כמו חקלאי, להפוך לשוטרת או גיבור כמו קבאי, לעצור בתחנה כשמצלצל הפעמון, להופיע על במה ולשיר את המזמור. אני גדול, דול, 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 דול. אני גדול, דול, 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 דול. אני גדול, דול, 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 דול. ולעזור אני יכול. אני גדול. אני גדול. בתחנת המשטרה. שלום, אני ליהי, וזה אבא שלי גילי, ואנחנו גרים בכפר סבא. אבא ואני אוהבים לרכוב באופניים. חכי ליהי. לשחק באקסבוקס. יש! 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 ולהתאמן בכדורגל. אבא שלי הוא שוטר. אבא עובד במשטרה כבר המון שנים, אפילו לפני שנולדתי. היום זה יום מיוחד, כי היום אני עומדת להיות גדולה ולעבוד עם אבא יום שלם בתחנת המשטרה. תאחלו לי בהצלחה. הגענו ליום העבודה, נכון? אבא ואני מגיעים מוקדם בבוקר לתחנה. תחנת המשטרה פועלת 24 שעות ביממה, שזה בעצם כל היום. זמן העבודה שלנו נקרא משמרת, ומיד נתחיל את משמרת הבוקר. בוקר טוב, ברוכים הבאים לתדרוך הבוקר שלנו. הבוקר הזה הוא בוקר שונה, מצטרפת אלינו שוטרת חדשה. תכירו את ליהי. שלום. ולי, זה צוות השוטרים המסור שלנו. שלום, בוקר טוב. אבא שלי מכיר את כל השוטרים בתחנה. הוא אומר שהשוטרים הם ממש כמו המשפחה שלו. היי, אבל אני באמת המשפחה שלו. אז בעיקרון, היום אנחנו מתחילים את הפעילות שלנו עם הרבה נוכחות, הרבה בולטות. בישיבת התדרוך, אבא מדריך את כל השוטרים לגבי יום העבודה שלהם ומחלק להם משימות שהם צריכים לבצע. היחידה של אבא נקראת יחידת הסיור, כי השוטרים בה מסיירים ברחבי העיר ומוודאים שהכל מתנהל כשורה. רגע, אבא, אבל עם מי אני? את ביחד איתי לי. אנחנו נהיה ביחד ניידת 412. בהצלחה לי. יש! אני ואבא יחד בצוות. השוטרים ביחידה של אבא שלי עובדים בצוותים. בכל צוות שני אנשים. לכל צוות יש ניידת משלו, ואת המשימות מבצעים יחד. אבא הסביר לי שיש למשטרה כל מיני סוגי רכב. יש ג'יפים, ויש אפילו אופנועים. אבל ביחידה של אבא שלי נוסעים זוג שוטרים בניידת רגילה. טוב לי, זאת הניידת. ולפני שאנחנו יוצאים למשמרת, אנחנו עושים כמה בדיקות שהמערכות של הניידת עובדות. בראש ובראשונה אנחנו מדליקים את האורות הכחולים. יש לי פה כפתור שמדליק את האורות הכחולים, וככה כולם יכולים לראות. הם דולקים. האורות הכחולים זה בשביל שיוכלו לראות אותנו מרחוק, שאנחנו רכב ביטחון, ויתנו לנו לעבור אם נצטרך להגיע מהר. הדבר הבא זה המחשב. כאן, במחשב, אנחנו מקבלים בעצם את כל האירועים שאנחנו אמורים לטפל בהם. רגע, כתוב כאן השגת גבול. מה זה אומר? השגת גבול זה סוג של עבירה פלילית. מישהו נכנס למקום שאסור לו להיכנס, וצריך לטפל בזה. אבא, מה זה? זאת מערכת הכריזה. עם מערכת הכריזה אנחנו קורזים לנהגים מחוץ לניידת לעצור בצד. רוצה לנסות? כן. אתה תעצור בצד. תעצור בצד. יפה מאוד. עוד כפתור שיש לנו, זה הכפתור הזה שמפעיל את הסירנה. וככה בעצם, כשאנחנו ממהרים, כל הנהגים שומעים אותנו ונותנים לנו לעבור כי אנחנו רכב ביטחון. את רוצה ללחוץ על זה? כן. וואו, הסירנה רועשת מאוד. אתם שומעים? מצוין, כי זאת המטרה. כשקורה משהו דחוף והשוטרים צריכים למהר,
מפעילים את הסירנה ומדליקים את האורות הכחולים, והנהגים בכביש יודעים שעליהם לזוז הצידה ולפנות להם את הדרך. יופי. אז הכל עובד? נראה לי שאנחנו מוכנים לצאת לדרך. רק נודיע לתחנה בקשר ונתחיל. חדר 412, אנחנו יוצאים למשמרת. הרות, שיהיה לכם משמרת נעימה, משמרת היטב. אז רק נשאר לחגור חגורות. תמיד הסתכלתי על כל המכשירים בניידת של אבא, אבל היום זו הפעם הראשונה שאני מפעילה אותם בעצמי. נכון שנשמעתי ממש כמו שוטרת אמיתית? התפקיד של הניידת שלנו הוא לסייר ברחבי העיר, לשים לב שכולם מקפידים על כללי התנועה, לשמור על הסדר ולדאוג לשלום האנשים שמסתובבים ברחובות ושנוהגים בכבישים. בזמן הנסיעה, אנחנו כל הזמן מסתכלים מהחלון לראות שהכל מתנהל כשורה, ומדי פעם אנחנו עוצרים ועושים סיור ברגל. את רואה את התמרור? כן, זה תמרור עצור. נכון מאוד. ומה זה אומר? שאנשים שרואים אותו צריכים לעצור. בדיוק. אז בואי נעמוד כאן עכשיו ונראה אם הנהגים נוהגים על פי חוקי התנועה. אוקיי. אבא ואני עמדנו בצומת והיבטנו במכוניות החולפות. הסתכלתי טוב טוב, בדקתי אם כולם שומרים על חוקי התנועה, ועוצרים בעצור. תראי, הרכב לא עצר בעצור, תסמני לו לעצור. שלום, רישיון בבקשה. אבא ואני מבקשים מהנהגת את רישיון הנהיגה שלה, ובודקים אותו במחשב שבניידת. בעזרת המחשב, אנחנו יכולים לראות פרטים על הנהגת. האם יש לה רישיון שנים רבות, או שהיא נהגת חדשה, והאם היא שומרת בדרך כלל על חוקי התנועה? יודעת למה עצרנו אותך? לא. את נסעת ולא עצרת בתמרור עצור. אוי, צודקת, אני לא שמתי לב, אני ממש מתנצלת, באמת, זו פעם ראשונה שזה קורה לי. זה מסוכן. צודקת, באמת, אני ממש מצטערת. אני באמת רואה שאת בדרך כלל נוהגת לפי חוקי התנועה. אז הפעם אנחנו נסתפק בעזרה. אבל את צריכה מאוד להיזהר, חשוב לנסוע לפי כללי התנועה. תודה, תודה רבה. שתהיה לך נסיעה טובה. גם לכם, תודה, להתראות. כל הכבוד לי, יפה מאוד. זה עושה הרגשה טובה לדעת שאבא ואני עזרנו לשמור על החוק. אני כבר ממש מחכה לחזור הביתה ולספר לכל החברות שלי שעשיתי היום עבודת משטרה חשובה. אבא, גלן, את היום הכי כיף בעולם. גם לי, מתוקה שלי, גם לי. והכי חשוב, הייתי גאה בך מאוד. והיית שוטרת ממש מצוינת וחרוצה. זכירה לי את עצמי כשהייתי קטן. אני רוצה להיות גן שוטרת, שאני גדולה. יש לך עוד זמן. אבל עד שתגיעי להיות שוטרת, אני רוצה לתת לך במתנה סיכה שקיבלתי באירוע מאוד מיוחד במשטרה. וזה בשבילך, אני חושב שאת יכולה כבר לענוד אותה בגאווה. תודה רבה. היה לי יום מדהים. נהניתי מאוד להיות גדולה ולהיות שוטרת. כשאהיה גדולה, אני מקווה להיות שוטרת מסורה כמו אבא. ועד שאקבל את מדי השוטרת שלי, אשמור טוב טוב על הסיכה שאבא נתן לי. ואתם? אם תשמעו מישהי קורזת לכם פתאום מהניידת, אל תיבלו. זו בסך הכל אני. רוצה לוודא שהכל בסדר. להתראות! אני גדול, דוד, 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 אני גדול
לעבוד כמו חקלאי, להפוך לשוטרת או גיבור כמו קבאי, לעצור בתחנה כשמצלצל הפעמון, להופיע על במה ולשיר את המזמור. אני גדול, דודו, דודו, אני גדול, דודו, דודו, אני גדול, דודו, דודו, ולעזור אני יכול. אני גדול. אני גדול. בשדה התותים. שלום, אני אביה. וזה אבא שלי, אודי. ואנחנו גרים במושב גאולים. אבא ואני אוהבים לבשל בישולים. מעולה. לשמוע מוזיקה. ולרכוב על סוסים. קדימה. אבא שלי הוא חקלאי. אבא עובד בשדה התותים של המשפחה שלנו. היום זה יום מיוחד, כי היום אני עומדת להיות גדולה ולעבוד עם אבא יום שלם בשדה התותים. שיהיה לי בהצלחה. התותים שלנו נקראים תותי שדה. אתם יודעים למה? כי הם גדלים בשדה. לתות שגדל על העץ קוראים תות עץ. לתות שגדל בשדה קוראים תות שדה. זה כיף גדול לנסוע עם אבא בטרקטור בין שדות התותים שבמושב שלנו. והנה שדה התותים שלנו. במשך הסתיו כולנו חיכינו בסבלנות. ועכשיו, כשהגיע החורף, השיחים סוף סוף הצמיחו פירות. אבא, למה מכסים את התותים בניילונים? שמנו ניילון מלמטה כדי לשמור על התותים שלא יתלכלכו מהאדמה, וניילון מלמעלה כדי שלא ייפגעו מגשם וברד. מאוד חשוב. אוקיי. כדי לקטוף, נפתח את הערוגות, אני אלך לצד השני, ואת תדחפי את הניילון. אליי. יופי, מצוין. שדה התותים מסודר שורות שורות, ובכל פעם כותפים אותה משורה אחרת כדי לא להחמיץ אף תות. אביה, את רואה? ככה נראה הפרח של תות. וככה נראה התות צעיר שהוא עדיין לא בשל. את יודעת לאיזה צבע הוא מתחלף? אדום. לא, לא לאדום. הוא בהתחלה ירוק, אחר כך הוא נהיה לבן. הנה, פה יש תות לבן. רואה? בסוף הוא מחליף צבע לאדום. באמת? על אמת. פרח, תות ירוק, תות לבן ותות אדום. שמעתם איזה סוד של חקלאים אבא גילה לי? התות בהתחלה ירוק ואז לבן ורק אז אדום. נכון שגם אתם לא ידעתם? את יודעת, אביה, לפעמים יש מזיקים קטנים שעלולים להזיק לעלים ולפרי. אנחנו חייבים לבדוק כל פעם מחדש שהתותים לא נפגעו במהלך הלילה. מזיקים הם בעלי חיים קטנטנים, כמו חרקים או תולעים, שכשמם כן הם, מזיקים לצמחים. המזיקים האלה קטנטנים, וצריך להתבונן היטב כדי לגלות אותם. בעזרת זכוכית המגדלת, הכל נראה הרבה יותר גדול, ואפשר לראות גם את המזיקים הכי קטנים. מצאת? אין כלום. אין כלום? באמת אין כלום. מצוין. אפשר להתחיל בקטיף. יש! אבא ואני מביאים מהטרקטור מגשים שנניח בהם את התותים שנקטוף. קודם כל, אנחנו מחפשים את התות האדום, שהוא ממש ממש אדום. רואה? אני מצאתי. כן, אבל לא נוגעים בתות, נוגעים רק בגבעול שלו. תותים אלה פירות קטנים ועדינים מאוד, ולכן קוטפים אותם בעזרת הידיים. אבא ואני קוטפים כל תות במו ידינו. אבל זה לא דבר פשוט. לא לגעת בתות, לא לגעת בתות, תגיד רק בגבעול. לוקחים את הגבעול ופשוט כותמים את הגבעול, בלי לגעת בתות, ומניחים אותו בעדינות במגש. את רואה את הכובע הזה? כן. זה נקרא עוקץ. למה צריך להשאיר את זה? כי זה שומר על התות, וככה אנחנו גם לא נוגעים בתות שכותפים אותו. היי,
עכשיו כשאני חושבת על זה, בכל הפעמים שאבא הביא תותים הביתה, באמת היו להם עלים וקצת גיבול. ועכשיו אני גם יודעת שקוראים לזה עוקץ. ואחרי שסיפרתי לכם, גם אתם יודעים. אבא, אני יכולה לטעום? בטח, זה כל הכיף. גם לי, באמת טעים. הכי טעים. לאכול פרי שכתפנו ממש הרגע, זה באמת כיף. טעים וטרי ומתוק. תחפשי אדומים אדומים. ככה? בדיוק. מצוין. רק אדום, אדום. אדום, אדום. כיפוף קטן של הגיבול, שבירה, וזהו. מניחים את התות הקטן בעדינות בקופסה. אביה, לא שכחנו משהו? הניילונים? כן, הניילונים. צריך לסגור את הניילון. בואי. לפני שהולכים מהשדה, צריך לחסות את התותים שעדיין לא הבשילו ביריות הניילון שהורדנו בבוקר. את התותים האלה אבא יחזור לקטוף בימים הקרובים, כשיהיו אדומים ומוכנים. אבא ואני נפרדים מהשדה ונוסעים לבית האריזה. בית האריזה, סבא משה וסבתא מרים הקימו לפני הרבה מאוד זמן, ועד היום אנחנו אורזים שם את התותים. אל בית האריזה מביאים את כל התותים שנקטפו במהלך היום. את לוקחת את התותים הכי טובים שיש, ומסדרת אותם על הסלסלה. בדיוק, ככה, עם האף למעלה. ככה? כן. עוד, פואן, צריכה להגיע ל-550. 550? נכון. אבא ואני מסיימים לארוז את התותים שקטפנו. יופסים עם מדבקה שלנו, של המשק. וגם מדביקים מדבקה על כל אריזה. כך יודעים מאיזה שדה הגיעו התותים שבאריזה. אני אוהבת להדביק מדבקות. זהו, האריזות מוכנות? כן. הגיע הזמן לקחת אותם לסופר. אחרי שטיפלנו, ניקינו, קטפנו, אספנו, ארזנו והדבקנו, סוף סוף התותים בדרך לסופר. ומי יודע, אולי תתקלו בהם פתאום. ביי ביי תותים. אביה, עזרת לי היום כמו גדולה בשדה, היינו ממש צוות לעניין. נכון אבא, גם לי היה ממש כיף. ובגלל זה הכנתי הפתעה מתוקה לילדה מתוקה. ומה יותר מתוק מאשר תותים בקצפת? טוב? מעולה. היום הזה נגמר מהר. נהניתי כל כך להיות גדולה ולעבוד עם אבא בשדה, שאני אפילו לא עייפה. טוב, אולי רק קצת. עכשיו אני כבר יודעת בדיוק מה אבא עושה בעבודה, ואפילו יכולה לעזור לו בעצמי. אני בטוחה שסבא משה יהיה גאה בי, וגם סבתא מרים, וגם אמא, וגם אתם, נכון? להתראות! תקשיבו חברים, אני ממש מתרגש, היום אני ואימא
נכנסתי בשמחה הישר מהמיטה, כי היא אותי לוקחת איתה לעבודה. אני גדול, דול, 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 דול. אני גדול, דול, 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 דול. אני גדול, דול, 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 דול. ולעזור אני יכול. לבקר בכברת, לעבוד כמו חקלאי, או גיבור כמו קביים, לעצור בתחנה כשמצנצע בארון, להופיע על במה ולשיר את המזמור. אני גדול, דול, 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 דול. אני גדול, דול, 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 דול. אני גדול, דול, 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 דול. ולעזור אני יכול. אני גדול. אני גדול, במסעית הזבל. שלום, אני עדן, וזה אבא שלי, יניב, ואנחנו גרים בפתח תקווה. פרה עיוורת, 1, 2, 3. אבא ואני אוהבים לשחק בפרה עיוורת. את פה? פה. עדן, איפה את? השמיע קול, קוקוריקו, תרנגול. תפסתי. להתאמן בטקוונדו. ולראות סרטי אקשן. אבא שלי עובד במסעית זבל. אבא עובד במסעית הזבל כבר המון שנים. היום זה יום מיוחד, כי היום אני עומדת להיות גדולה ולעבוד עם אבא יום שלם במסעית הזבל. קדימה לעבודה! מחסן כלי הרכב הוא מגרש חנייה גדול גדול. יש שם כלי רכב רבים, וכולם עוזרים לשמור על העיר שלנו יפה יותר. פה כל בוקר אני בא ואני מחתל את הכרטיס. צלחתם לי? כן. אופה. בבקשה. תעבירי פה. תודה. עכשיו אנחנו יוצאים לעבודה. רואה זאת המסעית. זו מסעית הזבל של אבא. בכל הפעמים שראיתי אותה זה היה מרחוק. זו הפעם הראשונה שאני עומדת קרוב כל כך לידה. לפני כל יציאה אנחנו בודקים שהמסעית בסדר. מעלה. וזה מורים. עכשיו זה עובד. רוצה לנסות? זהו. וזה הכפתור האחרון. זה הדחסן. לוחצים עליו, והוא דוחס את כל הזבל. כשהמסעית תהיה מלאה בזבל, הוא כבר לא יהיה מקום, הדחסן ידחס את כל הזבל, ויפנה מקום לזבל נוסף. עדן, הדבר הכי חשוב זה הקשר בין הנהג לעובדים. העובדים זה אנחנו. כי אנחנו עומדים מאחורה, והנהג מקדימה. אבא, אפשר לעלות רק להציץ? בטח. יש! אבא הרשה לי לעלות לתא הנהג. שלום, בוקר טוב. 1, 2, לעבודה. תראו כמה מראות יש כאן. וגם מסך של מצלמה. הכל כדי שיהיה אפשר לראות מה קורה בכל הצדדים, וגם מאחור. היי, הנה אבא במראה. עדן, תכירי, זה רואי. שלום, מתוקה. אנחנו היום נעבוד ביחד. עכשיו אנחנו נעלה על המדרגה, ואת תצעקי לנהג סע שהוא יתחיל לנסוע. סע! כשאת רוצה שהוא יעצור, תצעקי לו אופ. אופ! בגלל זה קוראים לעבודה, זאת אופסה. סע! תגידו גם אתם. סע! אופ! סע! הופ! זהו. עכשיו אפשר לעלות למסעית, ולנסוע לשכונה שבה נאסוף את הזבל. הגענו. אופה, עלי פה. ואז תצעקי לו סע. סע. סע! הגיע הזמן שלי לעבוד. בהתחלה קצת פחדתי. בבקשה לא לנסוע מהר. אל תדאגי, את איתי. אבל אבא הסביר לי
שמסעית הזבל לא נוסעת מהר כמו מכונית בכביש. היא נוסעת בערך במהירות של 10 קילומטרים לשעה. שזה ממש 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 לאט. אב! שמי את הפח שם. יופי. יופי. תורידי, אורה. יפה. יפה, מצוין. אב! היי, תראו. אני ממש עובדת זבל כמו אבא. תאמין לי, אולי ניקח אותה באמת לעבוד איתנו. אה? יש לה את זה, אה? בעזרת הכפתורים שאבא לימד אותי עליהם, אני תופסת את הפח, מרימה אותו, הוא מתרוקן, ואז אני מורידה ומשחררת את הפח כדי שאוכלו להחזיר אותו למקום. נשאר לנו פח אחרון ומסיימים. אופ! זהו, סיימנו, עדן. לאן נוסעים עכשיו? שאלת השאלות. עכשיו אנחנו נוסעים לשפוך את כל הזבל שאספנו מהמסעית. אבא ואני מגיעים לאתר איסוף האשפה. אשפה היא מילה נרדפת לזבל. זה בעצם אותו הדבר. תראו, המנוף הזה נראה כמו מפלצת שאוכלת זבל. תראו כמה זבל. הרים של זבל. כל זה הזבל שלנו. הייתם מאמינים? איזה ריח טוב, אה? איך? ריח טוב, אתה אומר לי. כדי לשמור על איכות הסביבה, ממיינים את האשפה ושולחים אותה לאתרי מחזור שמייצרים מהאשפה ממוינת חומר גלם. ואת הזבל שנשאר טומנים באדמה. גם אנחנו יכולים לשמור על איכות הסביבה אם נייצר כמה שפחות זבל ונזרוק אותו לפחי המחזור השונים. זהו, עדן, סיימנו. עכשיו אפשר ללכת לעשות מקלחת. יש! סוף סוף! לא לנו, למסעית. בסוף יום העבודה, עובדי הזבל רוחצים את המסעית כדי שבבוקר היא תהיה מוכנה לעוד יום עבודה. עדן, איך היה לך היום? היה לי מאוד כיף. ולא היה לך קשה? לא. ומסריח? רק קצת. שתדעי לך, אני גאה בך. את היית מאוד חרוצה. עבדת ממש כמו אבא. תודה, אבוש. בשביל זה, בואי נרים לחיים, כי היית עובדת מצטיינת היום. לחיים. לחיים. ואל תשכחי לזרוק את הבקבוק למחזורית. איזה יום היה לאבא ולי. התחלנו במחסן כלי הרכב. עברנו ברחובות העיר, וסיימנו באתר איסוף ומיון האשפה. נהניתי מאוד להיות גדולה ולעבוד עם אבא כל היום. לא ידעתי שיש לו כזו עבודה קשה ומעניינת, ובעיקר, חשובה. תודה, אבא, שבזכותך העיר שלנו נקייה יותר. אנחנו מבטיחים לשמור עליה. נכון? להתראות!